שומעים? יובל הפיל שתי מיירטים, מהירות. הוא בא אליי, איזה כיף. יובל? רגע, יובל מעל הפארבים? לא, הוא בין הפארב שלנו לדמשק, משהו כזה. מסוכן? יפס. תהיו מוכנים... שים לב, יונתן, הוא קרוב אליך. קרוב אליי, קיבלתי, אני לא רואה אותו עוד ברדה. אז זה לא משנה אם אתה רואה אותו או לא רואה אותו, אתה תחטוף טיר. אתה מוכן לקרוא ש... תגיד לי כבר קרה, תיזהר רק. רוצה שהוא יבוא אליי, אני קורא אליו תיגר היום. כן, הצליח חימוש. ככה רבע שעה לפני הסוף, אני קורא אליו תיגר. היום טוב. יש לך מיקום מדויק שלו? אני רוצה להפיל אותו עם ה-10. הוא אמר בין פארבים לדמשק. נראה לי שמעתי אותו עובר, נראה לי. יש שיגור של איזה טיל עלינו, כי ראיתי שאתה הגנה שלנו פעלה. אה, אני הפעלתי אותה. אה, זה אתה זרקת נורים, למה? אולי לא מקבל התראה, לא יודע. הנה הוא חלף. ממש מעליי, ממש מעליי מיג 29. איך אני אגיד לכם איפה הוא? באמצע הדרך בין הפארפ לדמשק. בין הפארפ לדמשק, אמצע הדרך. אוקיי. אני לוקח קצת מערבה. יופי, אתה פנית עכשיו אליו, הוא עבר מאחורי הזנב שלך קודם. לא נותן. נו, ראית אותו ברדאר? שללה. אמיר, תעצור בין המבנים האלה. הוא בגובה 3,000, הוא לא מפקע. הוא בגובה 3,000 איפה שוב, אני גבוה באיזה 11. אימת שלי. קטע, אתה עוד תוריד אותו. Uh-oh.
הוא מתהפך עליך מלמעלה. כן. טוב, אני מעסיק אותו, עודד, הוא בינתיים עליי. תודה. אני בקושי הצלחתי לעבוד פה. אני חוזר. עזר. הוא שובר חזק שמאלה. שבור חזק שמאלה, אתה נכנס לו על הזנב. טוב. כנראה עלי. הנה זה בא. הנה זה בא. תן לו! שיט, נכנסת לו. טוב מאוד שהוא לא פגע בך, אבל נכנסת לו לתוך הטווח ירי. היית צריך לראות בו קודם, לא? או שזה היה בלתי אפשרי? כן, כן. רציתי להתחבא מאחורי ההר, אבל זה היה רע. לא, הוא בא מולך, יכלת, זה היה הזדמנות להכניס בו צרור. נכון. הוא היה נכנס לתוך התותח שלך. הוא עכשיו בפנייה שמאלית למעלה. וואו! שיט. קשה, קשה.